שלום לכולם, אנחנו בשיעור ה-43 בסדרת חורבן יהדות אירופה, עדיין בגטו ורשה. בשיעור הקודם הבטחנו שהיום נעסוק, הפעם נעסוק בדמותו של הרבי מפיאסצנה. הרבי מפיאסצנה היה אחד האדמו"רים בגטו ורשה, אחד מהחבורה שהייתה תחת חסותו של רב אברום הנדל בסנדלריה של שולץ, ובחדר שהיה לו שם הוא ניהל חסידות שלמה עם שיעורים ואנשים שבאים להתייעץ ועריכת שולחנות ואמירת דברי תורה על יד השולחנות כל שבת, מדי שבת בשבתו. כמה מילים על הרבי מפיאסצנה עד הגטו בוורשה. הוא היה מגזע קושניץ, נכד של אדמו"ר מגרודז'ינסק. אביו נפטר כשהוא בגיל צעיר, ובגיל 18 הוא כבר התחיל לנהל את העדה. הוא מיקד את תשומת ליבו על ילדים, והייתה לו ישיבה לילדים, והרבה מאוד עברו דרכו וחווים לו את חייהם הרוחניים. לימים הוא חילק את זמנו בין ורשה לפיאסצנה. פיאסצנה זה היה אז עיירה קטנה בעיבורה של ורשה. היום היא חלק מוורשה, בדרך בין ורשה לגואה קלבריה. וכשאספו את היהודים מכל הסביבה לגטו, אספו גם אותו. בחג הסוכות הראשון של המלחמה, בנו נפצע בהפצצה גרמנית. למחרת נהרגה אשתו הרבנית וכלתו אשת בנו בהפצצה גרמנית נוספת בלכתן לבקר את הבן בבית החולים. יום אחרי כן נפטר הבן, והרבי מפיאסצנה נשאר לבד עם בת שלא עבר זמן רב עד שנלקחה לטרבלינקה. כבר אז, אחרי אותו סוכות, אמר הרבי מפיאסצנה, אני במלחמה הזאת כבר הפסדתי, עכשיו נראה מה יהיה על כלל ישראל. וזהו, מרגע זה דעתו הייתה נתונה אך ורק לכלל ישראל. ובשביל כלל ישראל הוא גם ניהל את הטישים בתוך הגטו. ומדי שבת בשבתו היה אומר דברי תורה, ומוצאי שבת כתב את דברי התורה במחברת, ואת המחברת הזאת בשנת תש"ג בחורף הוא הכניס לתוך בקבוק וטמן את הבקבוק באדמת החצר. שם היה החדר, הדירה שלו, אם אפשר לקרוא לזה ככה. בשנת 1953 נמצאה המחברת, נמצא הבקבוק, והובא לוועד היהודי. וכך כותב ברוך דובדבני, שביקר אז בפולין, והזדמן שלידיו הגיעה המחברת. הוא כותב ככה על חשיפת הכתבים: קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר הקדוש ברוך הוא זיכני לגלות ולהביא ארצה את כתבי היד של גאון ישראל וקדושו האדמו"ר מפיאסצנה, רבי קלמן קלונימוס שפירא, השם ייקום דמו, הכתבים שכתב בימי השואה. עוד בשנות ראינו רעה, בימי מלחמת העולם השנייה, כותב ברוך דובדבני, שוחח איתי רבות ידידי המכובד רבי אלימלך בן פורת על הוצאת כתבי האדמו"ר מפולין. וכמובן שבשנות המלחמה לא יכולנו לקיים את הקשר עם מדינת פולין. אבל רב מלך לא אמר נואש, והתהלך כל השנים מודאג וחיפש מוצא כיצד למצוא את הכתבים הללו ולהביאם ארצה. ולא היה אדם ששרד מפולין וידע על האדמו"ר הקדוש שרב למלך לא יחקור אותו וישתדל לגלות את הידוע לו בעניין זה. הרבי מפיאסצנה חיבר ספרים
חובת התלמידים, הכשרת האברכים, דרך המלך ועוד. כותב ברוך דובדבני בשנת תשט"ז, 1956, לא 53. יצאתי לפולין בצורכי ציבור, וכמובן ששמרתי בליבי את בקשתו של המלך וידידיו לחפש אחר הכתבים הללו. ישבתי ימים במכון ההיסטורי היהודי בוורשה, ועיינתי בחומר הרב ששרד מהחורבן, ושלא היה ממוין. לא מצאתי שום דבר, ועמדתי לשוב ארצה בידיים ריקות, מאוכזב. אבל לפתע גיליתי מכתב שכתב האדמו"ר בשנת תש"ג בעמק הבכה בתוכי חיגייטו ורשה עם חיסולו והשמדתו אל אחיו רבי ישעיהו שפירא בארץ ישראל. במכתב הוא מבקש להדפיס את ספריו בארץ לכשיגיעו הספרים עליהם. המכתב הזה זיעזני. ראיתי במכתב הזה צוואה הקדושה של קדוש בחייו וקדוש בפטירתו, והחלטתי בליבי לחפש את הכתבים האלה ואימא. ולאחר יום נתגלו לפני שני ספרים. האחד, התורה, התורות, שאמר בתוכי חיי הגטו בוורשה בשנות השואה, בשבתות ובמועדי קודש, וספר שני ללא חתימה, כנראה של אדמו"ר אחר שהפקיד בידיו. הכתבים האלה היו תמונים במעמקי האדמה בתוך קד, ונמצאו על ידי פועל מתחת לחפירות בעת הנחת יסוד לבניין חדש בוורשה על טילי בניין שחרב מבנייני הגטו. והוא הפועל הזה שהביא אותם למכון ההיסטורי היהודי בוורשה. הודה להשם על הטוב אשר גמלני, והתגלגלה זכות על ידי להביא כתבי קודש אלו לארצנו הקדושה, וזכות המחבר תגן עליי להתברך ממעיין הברכות, ושלא ימוש ספר התורה מזרעי עד עולם. קראנו לספר אש קודש, שכן הוא מצב את זיכרון למען קדושים מושלכים באש, ולמען ציר שליח שנתעלה באש, והוא כולו שלבת קודש, כתובה באש שחורה על גבי אש לבנה. רשפי אש קודש אלה, בבחינת הוד שבגבורה, פרצו מתוך ליבו המורתח של רבינו בעצם ימי החורבן, והתגולל בראש כל חוצות נער וזקן עולל ויונק. וברשפי אש אלה, שנאמרו לעודד את עם קודשו, גם על פי התהום הפעורה, נפרד רבינו מעט עדתו בדרכו האחרונה לקראת העקדה, ובהם חיזק את רוחם באמונה וביטחון בנצח ישראל ובגבורה רוחנית אילאה וקידוש שם שמיים ברבים, ועלה ברכב אש בשערה השמיימה. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. אחרי שכבר שתינו, מצינו את כוס התרעלה, אדירת תקוותינו ותפילתנו, שנזכה גם לפסוקי הנחמה, הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. בראש הכתבים נתגלתה צוואה שכתב הרב רב קלמן קלונימוס שפירא הרבי מפיאסצנה. ברוך השם. כתוב אוף מרקזם. תשומת לב. הוא מבקש תשומת לב. ברוך השם. יחבדם כובד מרצו ארלויבן צו בייטן דם גהרטן הר. עודר דה גהרטן אינסטיטוציה. וזמת גפונן מיינה ולנגדן כסובים. יש לי הכבוד להרשות לעצמי לבקש מהאדון הנכבד או מהמוסד הנכבד שימצאו את הכתבים שלי. חידושי תורה על פרשיות התורה מהשנים תש"א ותש"ב. לטרוח בטובם, לשולחם לארץ ישראל על פי הכתובת הבאה. הרב ישעיהו שפירא, תל אביב, פלסטינה. ולצרף למשלוח גם את המכתב הזה.
כאשר ירחם השם יתברך וישאר בחיים עם היהודים הנשארים אחרי המלחמה, הרי אני מבקש להחזיר כל זה לידי הרבנות בוורשה בשביל קלונימוס. והשם ירחם עלינו שארית ישראל די בכל אתר ואתר, ויצילנו ויחיינו ויושיינו כערף עין. ותודה מעומק הלב, קלונימוס. והספר הזה אכן יצא לאור, כשהוא כבר לא היה בין החיים. הוא אמנם הצליח לעבור את כל גטו ורשה, כולל המרד. אבל אחרי המרד לקחו אותו ושלחו אותו לכיוון לובלין, אולי לטרבניקי, אולי לפוליאנטוב, ואולי, וקרוב לוודאי, למיידנק. ושם הוא מצא את מותו. אבל הכתבים נשארו, ואני עברתי על הספר אש קודש, כדי להוציא ממנו את כל מה שקשור לייסורים ולתקופה, והוצאתי את זה והעתקתי את זה לחוברת הזאת. אחד הדברים המרגשים ביותר היה שהשלל לא היה כל כך גדול. היית מצפה שכל מה שאדם כזה ידבר, הוא ידבר ברוח התקופה. אבל הרבה מאוד מדברי התורה שהוא אמר, היו דברי תורה רגילים במרכאות, אבל הם לא היו רגילים בכלל. כי דברי תורה רגילים הם הדבר הכי לא רגיל בתקופה הלא רגילה הזאת. ופתאום אתה רואה שיהודים באו, כל אחד מהם איוב כפול כמה. סובלים איסורים, מורבים, צמאים, חולים, מדוקאים עד אפר, והם באים לשמוע מה? לא רק דברי עידוד ונוחם באור התקופה, לא רק דברי הסבר והבנה קצת לעומק ממה שקורה סביבם, אלא דברי תורה, לעסוק בדברי תורתך. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? אלה הגיבורים אשר בארץ, שאיש לא ידע שמם ואיש לא יזכיר את פועלם, אבל הם באו לשמוע דברי תורה מהרבי מפי הסצנה. אני אצטט כמה מהציטוטים שהעתקתי מתוך הספר אש קודש. בעמוד ח' בשנת תש"ן הוא כותב, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים לפני אביכם שבשמיים? כי בספר הקדוש ערבי נחל פרשת מסעי מביא בשם תשובת מהרם שקיבלה איש מפי איש שהנהרג על קדושת השם יתברך אינו מרגיש ייסורים כלל. ואומר ערבי נחל, הטעם, את היסוד הזה שמי שנהרג על קדוש השם לא מרגיש ייסורים כבר אמרו בשם הרמב"ן. וכאן הוא מסביר את הטעם, שכיוון שמתלהב בחשק נמרץ שיהרג על קדוש השם, הוא מעלה את כל חושיו אל עולם המחשבה, עד שמתלבש כולו במחשבה, ובטלו חושיו הרגשותיו, וגשמיותו נתפשט מעליו, ולכן אינו מרגיש רק תענוג. וכן הוא גם בשאר ייסורים, שהאיש הישראלי סובל קשיים. קשים הם הייסורים, והשם ירחם ויסיר אותם מאיתנו. אבל כשהאיש מעלה במחשבתו, שהוא כדי למרק את חטאיו ולתאר אותו כדי שיוכל להתקרב להשם, אז במידה שמתעמק ומתקשר יותר במחשבה זו, יותר קשי הייסורים נעשים קלים ויותר נוח לו לסבול אותם. ולא זו בלבד, רק כיוון שבעובדה דלתתה, במה שהוא עושה למטה, יתאר עובדה דלעילה, מתעוררים הדברים למעלה, ולכן כמו שאנו מתעמקים ומתקשרים במחשבה זו להתקשר להשם, עד שהרגשות שלנו מתבטלות, כך גם הקדוש ברוך הוא לעומתנו. בעמוד יוד, איתה בספר הקדוש מאור ושמש, מרבי קלמן קלונימוס אפשטיין, מהרב הקדוש רבי מנחם מנדל מרימנוב, על הגמרא שאומרת נאמר ברית במלח ונאמר ברית בייסורים. מה מלח ממתקת, כלומר מכשירה את הבשר לאכילה, מה מלח ממתק את הבשר, אף ייסורים ממרקים. דהיינו, מה מלח? אם נוסיף יותר מכשיעור, אי אפשר לאכול את הבשר, אי אפשר לקבל הנאה מהבשר, רק דווקא אם נמלח כשיעור מדויק, כך האיסורים צריכים להיות ממוזגים, שיהיה יכולת לקבלם, ויהיו ממוזגים ברחמים. הוא מוסיף וכותב אמר השמש, משה רבינו,
הסמיך את פרשת ההגדה למות שרה כדי להמליץ טוב בעדינו ולהזהיר כביכול כלפי מעלה ולהראות שעל ידי ייסורים חס ושלום יותר מדי מה נעשה שפרחה נשמתה של שרה, ואם נעשה כן לשרה שהיא צדקת גדולה כל שכן אנחנו. מסיים הרבי מפייס עצנה אחרי הציטוט הזה, לכן ירחם השם עלינו ועל כל ישראל ויושיענו במהרה ברוחניות וגופניות בחסדים נגלים. שם בעמוד י' א' אפשר כי הפסוק האומר ובאו העובדים בארץ אשור ונידחים בארץ מצרים מתכוון שישנם בחינת עובדים וישנם בחינת נידחים. נידח הוא שרק נידח למקום רחוק, אבל ניכר ונראהו. מה שאין כן, עובד שנאבד לא נראה ולא ניכר. כי כשהצרות מתרבות אתה כל כך, וגם פשוט מספרים זקני ישראל שעל ידי זה בחיצוניותם אינם ניכרים. ומרוב הרדיפות והאיסורים הקשים מנשוא, שאי אפשר לשער גם בפנימיותם אינם ניכרים. עד שגם האיש בעצמו עובד את עצמו, ואת עצמו אינו מכיר איך הרגיש עצמו לפני שנה, בשבת, וגם בכל קודם התפילה, ובשעת התפילה, ואתה נדרס ונרמס עד שהוא לא מרגיש בכלל אם איש ישראל הוא, אם אדם הוא, או בהמה, שאין לה שום מציאות להרגיש, ואז הוא בבחינת עובד. הנידח זה הגלויות, והעובד זה העינויים שגורמים לו לאבד את הזהות שלו. עוד, בשעה ששרי אומות העולם מתגוששים זה עם זה, עת צרה היא ליעקב. כמו שאומרים, שכשיש מלחמה בעולם בין שני צדדים, איש לא יודע מי ניצח, אבל כולם יודעים שהיהודים יפסידו. והנה בשעה שצר לנו, ואנו סובלים עתה, בעת שהשרים העליונים עולים ויורדים, ומכלל הצרות, לבבינו נכנע לפני השם, ויראים ממנו יתברך, צריכים לחקוק את הדברים בליבנו, כדי שתישאר ההכנעה והיראה מלפניו יתברך שמו, שגם כשיעזור השם במהרה לנו מכל צרותינו, נהיה משובדים להשם יתברך. ונעבדהו באמת באהבה ובהירה, לא נשכח מי אחראי לכל זה. על הפסוק בפרשת ביקץ, שאמר יעקב לבנים תרם לכתם שנית להביא לחם לפי עטף במצרים, אומר יעקב, אקל שדי, ייתן לכם רחמים לפני האיש. מה זה קל שין דלת יוד? שאמר לו למו די, שהיו השמיים נמתחים והולכים עד שגר בהם ואמר להם די. כך יאמר הקדוש ברוך הוא לצרותינו די, שהישועה ודאי סופה לבוא, אלא שהאירועים נמתחים והולכים. וזה מה שאמר יעקב, כל שאמר לו למו די, ייתן לכם רחמים לפני, שיאמר לצרותינו די. וכך גם מביא הרבי מפייס עצנה לצרות שמול עיניו. עוד הוא אומר, מדוע בנימין ויוסף בכו על החורבן, איש על צבא רעהו, שכן בשעת החורבן שר עול המצוות, שמרוב העינויים אין אין אפשרות לקיים את עול המצוות, ועל זה בחו, שכוח אמור יהיה החורבן. שם בעמוד כ' ג' הוא מדבר על תפקידו של מנהיג אמיתי בישראל, שתפקידו למסור עצמו על כלל ישראל, גם אם חטאו, כי הם בנים של המלך. וכך הוא כותב, איתה בספרי כבוד קדושת אדוני אבי מורי זכר צדיק וקדוש לברכה, שהמוסר עצמו בעד ישראל גדול הוא מן המוסר נפשו בעד השם לבד. והרי זה כמי שמוסר נפשו בעד בן המלך, שרואים מזה שכל כך גדולה אהבתו למלך, שלא בלבד שבשביל המלך מוסר נפשו, רק גם בשביל בנו הוא מוסר נפשו. אז כשמדבר על אהבת ישראל, אז צריך להבין ש צריך להתכוון על אהבת הבנים של הקדוש ברוך הוא. לפרשת ויקרא אמר הרבי מפייס עצנה ככה, כל ישראל מיני קורבנות הם. לכן מרמז רש"י שבכל ענייני קורבנות, אפילו באלו
שאדם כי יקריב מהם, מכם, היינו קורבנות הייסורים שמעצמותו הוא מקריב, נדע גם כן שקריאה של חיבה של הקדוש ברוך הוא המה. וגם כששומע איש מצרות ישראל ועושה כל מה שיכול לעשות לטובתם, ובכלל ליבו נשבר בקרבו ואדם נקפא בגידיו ומלב נשבר עושה תשובה להשם וגם מתפלל אליו בעד עם ישראל, גם זו קבלה, כמו שמקבלים המלאכים דין מן דין שהוא מקבל מעם ישראל ומן האיסורים של עם ישראל שבירת הלב ותשובה, והם מקבלים ממנו רחמנות ופעולות טובות שהוא עושה להם טובות וגם מתפלל באדם וגורם בזה שלמעלה יקבלו המלאכים דין מן דין. אבל הוא אומר, האם טעם מלאך צערו של ישראל בשעה שמקים אותו, או את בושתו בשעה שרודפים אותו ומבזים אותו, או את פחדו או את ענותו בשעה שאין לו מזונות חס ושלום? איפה המלאכים ואיפה אנחנו? אמר הרבי מפי הסצנה. פרשת זכור תפשין, אמר הרבי מפי הסצנה ככה. הוא משווה את עמלק לגרמניה. הוא אומר שההליכה אחרי חוכמת עמלק היא שגורמת שיבוא עמלק וילחם עם ישראל. הרי לעמלק יש חוכמה. כמו שכתוב על אדום, ואהבתי חכמים מאדום, והעמלק הוא הרי נכד של אדום. ההליכה אחרי חוכמת עמלק היא שגורמת שיבוא עמלק וילחם עם ישראל. והתיקון הינו להתרחק מחוכמת עמלק. ועשה השם שיזדבק לכם עמלק עם כל חוכמתו אשר הוא נוסע על שכמו, ויגלה את כל רשעו, זוהמת ליבו, רציחתו, מידותיו וריקבון חוכמתו עליכם. וכבר רואים אתם את האמת אשר בעצם חוכמת העולם. גם בספרד עשה השם ככה בזמנו, שהיו מבני ישראל אשר נמשכו אחר חוכמתם בפילוסופיה שלהם, ואחר כך עמדו עליהם בינוייהם הנמררים וגירשו אותם. כשהגיע פורים שנת תפשין, אמר הרבי מפי הסצנה, שהוא מתנצל על שאין אפשרות לשמוח שמחה שלמה, אבל גם אם אין האדם במצב שיכול לשמוח שמחה שלמה, חוק הוא שצריך על כל פנים איזה ניצוץ של שמחה להכניס ללב. פורים צריך לשמוח. ובראש חודש ניסן, חודש אשר ישועות בו מקיפות, כבוד קדושת אדוני אבי מורי אמר, מה זה מקיפות? מלשון חנווני על פנקסו שמקיף לקונים. כך גם מקיפים ישועות, נותנים בהקפה ישועות גם למי שאינו ראוי. כמו שהחנווני נותן סחורות גם למי שאינו משלם. אפשר גם לומר, מקיף מלשון תורם שלא מן המוקף, כלומר, שלא מהסמוך. מלשון סמוך, ישועות בו מקיפות, שהישועות בו סמוכות וקרובות מאוד. אמר הרבי מפי הסצנה, מי שאינו יודע לכוון, הוא מכוון מנפשו, כי דעתו ורצונו וכוונותיו טובות, והכל תלוי לפי התבטלותו להשם. אם נתבטל אליו יותר, אז נעשה עצמותו יותר אלוקות, עד שממנו נעשה מצוות. ולכן כשנעשה חס ושלום עת צרה ליעקב, ומתפלאים אנו איזו טובה תצא מזה לקדוש ברוך הוא, הלא עד רבה, אין עוסקים בתורה, כמו שעסקו פעם, ועוד מצוות רבות, אין לא יכול לכוון לעשות, כמו שעשו פעם, אבל כיוון שמתבטלים אז יותר לקדוש ברוך הוא, וגם רואים שאין מי שיושיינו בלתי הקדוש ברוך הוא לבדו, ולכן מההתבטלות הזאת מתקרבים אליו יותר, עד שכל מעשיהם, דיבורם ומחשבותם להשם, אז מכל זה נעשה מצוות. כי הרי עושים כל מה שאפשר לעשות. זאת אומרת, ממה שאי אפשר לעשות מצוות, במקום זה יש התקרבות לקדוש ברוך הוא. והנה, כשישראל חס ושלום בצרה, בפרט בצרה זו, שרואים שלא הם בעצמם, ולא זולתם יכול להושיעם, רק הוא יתברך בעצמו יכול להושיעם, כבר הם נותנים עצמם בלב שלם ובתשוקה אליו יתברך.
אבל צריכים לקבוע בזיכרוננו בקרבנו את המצב היום שלנו, בעת הצרה הזאת. ואיך אנו משתוקקים אתה בקרבנו לומר, הלוואי שירשיינו השם ועבדנו ועסוק בתורה. כי הרי לא בשוטים עסקינן שחושבים, הלוואי וירשיינו השם ועשה מסחרים טובים. הרבי מקלויזנבורג, ברגע השחרור, עבר את הגדר של המחנה איפה שהוא היה בפארנוולד, או איפה שהוא היה ברגע השחרור, וקפץ שם לפלג מים וטבל, וברך שהכל, ושתה, ואחר כך הוא אמר, כל החיים הוא מתגעגע לאותה הרמה של ברכת שהכל. לזה הוא חיכה, ולזה הוא מתגעגע. ממשיך הרבי מפיאסצנה, ומלמד אותנו מתוך התופת, שם בעמוד נ"ג. איש אשר גם בצרותיו עובד את השם בכל יכולתו, אז התשוקה שמשתוקק, שיעזור לו השם ממצוקותיו, ויוכל לעבוד אותו עוד יותר, התשוקה שלו מועילה להפוך את הרוגז לרחמים, ותמשיך את הישועה, כי ישראל מברכים בשמו יתברך, בלשון נוכח ונסתר, מה שאין כן המלאכים, שמברכים רק בלשון נסתר. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. אבל המלאכים אומרים, קדוש, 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 השם צבקות, רק בלשון נסתר. וזהו גם כוח ישראל, להפוך מרחמים לרוגז על הרשעים, ומרוגז לרחמים על ישראל. היינו, לעשות מהתגלות הסתרת פנים. ומהסתרת פנים לעשות התגלות, כיוון שהם היהודים גם בנסתר וגם בנגלה, הם מברכים גם בנסתר וגם בנגלה. ונחזור לנעל. כתוב, ושם נעבודך ביראה, כי אתה, אף שיש לנו יראה, בכל מקום קשה לעבוד עבודה שלמה, וזה והי בנסוע אהרון, לומר שאין אהרון במקומו, אז לא לבד על מקומו מרמז, ראה גם על מקום אחר. ועשה לו סימניות פרשת ויהי בנסוע, נונים הפוכים מסביב בתורה, כי איתה במסכת שבת, נון כפופה, נאמן כפוף. היינו, כשיש לישראל כל טוב, והוא כפוף להשם בעבודה שלו, אבל כשכפוף מתוך איסורים חס ושלום, הנון היא הפוכה, ואז אהרון והתורה מוסתרים מישראל. הנון תמיד כפופה. לתת את הכפיפות קומה של האדם בעבודתו להשם. אבל כשנון הכפופה היא הפוכה, כשהוא כפוף מתוך איסורים, אז אהרון והתורה מוסתרים מישראל. ועל זה התפלל משה רבינו, קומה השם, ויפוצו איביך, וינוסו מסניך מפניך, שם שונא ישראל. ואז לא יסתר אהרון והתורה, ולא ינון הפוכה. רק עבודת השם והקורבנות אליו יתברך מתוך שמחה. על המרגלים הוא שואל, הלו המרגלים דברים של טעם דיברו כשהגיעו משנת תפשין לפרשת שלח. הם אומרים, אפס כי אז העם והרים בצורות, ולמה לא התווכח כלב עמם לסתור את דבריהם, ורק סתם אמר, הלו נעלה. הרי הם אמרו דברים שמשכנעים את העם, אבל כך צריכה להיות אמונת האיש הישראלי. לא בלבד בשעה שרואה מבוא ודרך לישועתו, גם על פי שכלו ודרך הטבע, יאמין בהשם שירשיהו. לא רק אז יתחזק באמונתו וביטחונו. אדרבה, בשעה זאת טוב שלא יתעקש למצוא איזה שכל ומבוא על דרך הטבע. כי כיוון שעל פי פשט ימצא, לא ימצא דרך של הצלה, אז חס ושלום תוכל אמונתו על זה, על ידי זה להיפגם. וגם באמונתו וביטחונו בהשם זה עצמו, יכול לעצור את ישועתו ואת הצלתו חס ושלום. רק צריך לומר, הכל אמת. נכון, אז העם היושב. כנים הדברים. הערים בצורות גדולות. כנים הדברים. ומכל מקום אומר כלב, אני מאמין שהוא למעלה מגבול הטבע שירשיענו. ואמונה כזאת בהשם מקרבת ישועתנו. על פרשת בהעלותך, הנחשים, השרפים,
נחש כיוון שמקיש את האדם להורגו ואינו נהנה, הרי יש כאן גילוי של דין ללא התלבשות בטבע. דין לשם דין, לא דין כאמצעי למשהו אחר. אומרת הגמרא שלולא התקלל הנחש, גם הטובה שהייתה באה ממנו הייתה בלא התלבשות בטבע, וכולם היו רואים שהיא טובה גדולה שלו כדרך הטבע. ולפי זה כשרואים שחס ושלום מענים אותנו ומייסרים אותנו בעניינים של למענה ולמייסר, אין מזה שום טובה, רק לענות אותנו שהיא התגלות הדין ולא התלבשות בדרך הטבע, אז יודעים מזה שכאשר נשוב ונתפלל להשם שיושיינו, הקדוש הוא יושיע אותנו בישועה, בהתגלות שלא כדרך הטבע. זאת אומרת, כל ההתעללות לא יוצא להם מזה כלום. מה יוצא להם מזה? ההפך, הם מפסידים כוח עבודה. זה הנחש. הנחש שמקיש בלי שהוא ינה מזה. זה רק מראה לנו שכשהנחש יתהפך, אז יהיה חסד בלי שום טבע. ואומר ככה, על כל צעה שלא תבוא, האיש הישראלי מתפלל להשם וצועק אליו יתברך. וכשהצעקה חס ושלום יותר גדולה, הוא יותר צועק. אבל מה נעשה שלא מניחים אותנו לצעוק, ולא להתאסף, להתפלל, ורק בסתר מוכרחים להתפלל, וצריך לב כל איש לדאוב על עצמו, על כל פנים, וצריך כל איש לדאוב על עצמו, על כל פנים במעמקי ליבו, לצעוק על זה. אנו בני ישראל, בני מלכים. אנו בני המלכים בצרה גדולה. ואפשר שמקטרגים עלינו שזה ששווים אנו עתה בכל לבבינו, וכבר חדל כל אחד ממעשיו הרעים, לא מטוב ליבנו, הוא רק מרוב הצרות. אבל הרי הקדוש הוא רואה את לבבינו, שמחשבתנו לשוב באמת. וחוץ מזה, אפילו אם התשובה האמיתית לא מאיתנו באה, ולא שלנו היא, מקולי שמעת. הלא שמעת הכל מרוב צרותיי המרים, הרי הכל הזה הוא ודאי שלי הוא. ואיך תשמע בצערי חס ושלום ולא תרחם? קולי שמעת. ולכן אל תעלם אוזנך מרווחתי ומשבתי. זה פסוק שומרים לפני תקיעות. עוד פסוק שומרים לפני תקיעות, ואת הדברים האלה לו אמר הרבי מפיאסצנה בראש השנה תפשין א', ערוב עבדך לטוב, אל יעשקוני זדים, ראש השנה תפשין א', האקציה הגדולה. לא, אז עוד לא התחילה. זה התחיל ב-42. הרוב עבדך לטוב, אומר, כי עיקר התשובה שלא ישוב לחטוא. ובשני הדברים צריכים לשוב, בסור מרע ועשה טוב. שהרע שעשינו לא נעשה, והטוב שלא עשינו נעשה. והנה עתה אנחנו יכולים להבטיח רק על הסור מרע, שלא נוסיף לעשות מה שאין לנו, שלא נוסיף לעשות רע, מה שאין כן על העשה טוב. אין אנו יכולים להבטיח, כיוון שמדכאים אותנו בייסורים מרים, ולוקחים כמעט כל מה שיש לנו, ואיך נבטיח ללמוד תורה ולעשות צדקה? לכן מבקשים מהשם, הרוב עבדך לטוב. על הסור מרע, אנו מבטיחים להיות ערבים. אבל על הטוב, על העשה טוב, היה אתה ערב. איך? פשוט, תדאג בבקשה שלא יעשקונו זידים. ואז אנחנו נעשה טוב. אומרים, אבינו מלכנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. כי בתשובה מיראה, נעשה מזדונו שגגות, שגגות. היינו, זה לא תשובה שלמה, כי נשארו השגגות. מה שאין כן בתשובה מאהבה, היא תשובה שלמה. אבל היית בספרי כבוד קדושת אדוני, אבי מורי, הרב הצדיק, שכשהאיש מוכה בייסורים, קשה שיעבוד בה מאהבה, ולכן אנו מבקשים מהשם, החזירנו בתשובה שלמה. כל פנים, התשובה שאנו מבקשים, השיבנו השם,
הוא יתברך עונה, שובו אליי, אבל על כל פנים, החזירנו בתשובה שלמה שזה אין בידינו, כי אפילו אם נשוב זה יהיה רק מיראה, כי קשה לדרוש מאיתנו לשוב מאהבה בתנאים שבהם אנחנו נמצאים. לכן, תושיינו, ואז נוכל לשוב בתשובה שלמה. כמו שרב לוי יצחק ברדיצ'ב אמר, פעם כשהוא ישב בעגלה, והעגלה התהפכה, והעגלון הלך לביסוס, והוא שוכב שם בתוך הבוץ, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מבין למה אתה עושה את זה. אתה רוצה שאני אחזור בתשובה, אבל תדע לך, אני אחזור בתשובה, אבל לא פה. אני לא יכול פה לחזור בתשובה. תדאג בבקשה להוציא אותי מפה. זה מה שאנחנו אומרים, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. תדאג שנוכל לחזור בתשובה, תוציא אותנו מהייסורים. ביורצייט הראשון של בנו, שנהרג ביום שני בסוכות הראשון של מלחמה בתפשין, ביום שני של סוכות בשנת תפשין א', אמר הרבי מתפייסץ נקח. חסידים ועבדי השם, כשנהרגים על קידוש השם, מתעלים עוד יותר. העקידה הייתה רק ההתחלה לעבודה של מסירות נפש להשם ולישראל. וכיוון שניסיונו של אברהם ויצחק היה רצון ומחשבה שלא נשלמו בפועל לגמרי, לכן כל מעשי ישראל הנהרגים על ידי עקום, שהוא להפך מעשה בלי מחשבה, העקידה הייתה מחשבה בלי מעשה, אבל כל ההריגות הללו שזה מעשה של הריגה, להפך מהעקידה, בלי מחשבה, זה תשלום עקדת יצחק, ששם הייתה התחלה, מחשבה ורצון, וכאן הסיום והפעולה, היינו שהעקדה, לכל הנהרגים מבני ישראל אחר כך, מעשה אחד הוא, ולכן רק לעתיד לבוא, רק יצחק יוכל לבוא ולהליץ יושר על עם ישראל, על ידי שיקריב עצמו. ואילו לפני אחרית הימים, הולכת העקדה ומושלמת, ואז הוא יוכל לבוא באחרית הימים. בהתחלה לא הייתה עקדה מושלמת, לכן רק לעתיד לבוא, יכול יצחק לבוא ולהליץ יושר. כמדומה, שאיש לא הסגיב את זכרם של קדושים לסגב כזה, כמו הרבי מפייסץ בדברים האלה. השלמה של עקדת יצחק. אבל, הוא אומר, במקום אחר, מפני שהנביאים הביטו על צרות ישראל כצופים מלמעלה, לכן ראו בהם את גודל האור. אבל מי שמביט מלמעלה על צרות בלבד, קשה לו לראות את האור שבו. משום כך אמר להשם, למה הראות על העם הזה? כי בני ישראל הלכו אז באותם מחשבות ודיבורים, כמו שאנחנו. הנה ציפינו לישוע, ואמרנו עוד רגע ונושענו, ובסוף עוד הראה לנו פרו, ועוד חזקו הצרות, זה מה שקרה להם במצרים. ואמר משה רבינו להשם, אני יודע ורואה שהכל לטובה, אבל למה הראות על העם הזה? הם מלמטה לא רואים. אני רואה שהכל לטובה. אבל הם לא יכולים כבר לסבול הצרות. ובשביל זה, את הטוב שבהם הם אינם רואים. והנה היו נביאים שאמרו תוכחה, ושירה. והיו נביאים שאמרו רק תוכחה, וגילו את העונש, אשר יבוא חס ושלום. אבל לעתיד לבוא, יתגלה שהכל היה דברי שירה. כי אז יתגלה האור שבדין, והתמתק הכל לרחמים. וזה עתידים כל הנביאים לומר שירה בכל אחד, בדברי כולם. שמהכל רק שירה יתגלה. והראיה מהפסוק, כל צופייך, ושהצופים מלמעלה למטה, אז לכן גם מהדין הם רואים רחמים ומיגלו את הרחמים. עתה יש לנו מיניות רבות, אומר הרבי מפייסצנה. לא של אכילה ושתייה, רק אדרבה של צרות ואיסורים. מכל מקום, הלא לכל איש, אפילו לסוחר ובעל מלאכה, היה בעבר שיעורים של תורה. ולכן את הזמנים של השיעורים לא יזניחם. ואדרבה, יש לנו יותר פנאי, אז צריכים לקבוע יותר שיעורים מאשר קודם, ונוכל יותר לעסוק בתורה, ובעתיד לבוא בעזרת השם נוכל לעסוק בתורה מתוך הרווחה, מתוך הרחבה. והנה להיות
קשה עורף, לעשות מעשה עבודת המצוות בלבד, הוא גם כן דרגה, אבל שנוכל גם לעסוק בתורה, ולעיין בדעת בתורה, היא מדרגה גדולה יותר. וכל אחד רואה זאת בעצמו, שגם בכל צרה שלא תבוא, לא קשה לו כל כך להניח תפילין, בשאר מצוות מעשיות. מה שאין כן ללמוד תורה, ובפרט לעיין בה בעמקות, זה קשה לו מאוד. איך אפשר להתרכז? אנחנו נמשיך ונצטט מדברי הרבי מפיאסצנה, בעזרת השם, בשיעור הבא.